שלום, איגרת חיה לאשתו. ביחס לילדים, אשתי היקרה, שקשה להם במצב הזה, ואמרנו שיש שתיתות, גוף, שכל, רגש, מערכת, אמונות, חברה, דמיון, היום האחרון, דמיון, טיול דמיוני לדברים אחרים, הומור, אומנות, דרמה, ציור, וכן הלאה. לטייל למקומות אחרים בדמיון. כמובן, דמיון זה דבר מסוכן. ילד עלול לדמיין שהדמיון זה מציאות. ברור. צריך שברור לו שזה דמיון. הוא קורא סיפור, מבין, מקווה, ככה זה צריך להיות, שזה דמיון, טיול, מקום אחר. לפעמים זה תגובה טבעית של הילד, הוא נמצא בכיתה, מה שמלמדים זה משעמם, אז הוא מטייל בראש שלו למקומות אחרים. ובזה סיימנו את כל הסדרה של שש עצות מפרופסור מולי להד, מה עוזר לך, הוצאת המרכז לפיתוח מחשבי התמודדות, קריית שמונה, טלפון 04-69-00600, פקס 04-69-50-740. לא רשום פה את המייל, זה ספר ישן 2004, אבל כנראה יש חדשים. עוד פעם, המרכז לפיתוח מחשבי, המרכז לפיתוח משאבי התמודדות. שלום.